לדעת לסלוח. כתבה ריקי תקן. צריך לדעת לסלוח, לשכוח ממה שהיה. היה לא נעים, היה ועבר. עכשיו זה הזמן לסלוח, כדי שיהיה אפשר להיפגש. כי זה הזמן לתת נשיקה על הלחי ולהתחבק. לכל אחד יש מזוודה, לפעמים קלה, לפעמים כבדה. מזוודת הכעס שלו בלבד, אשר עליו לסחוב לבד. אז מה עדיף? שיהיה כבד או שיהיה קל? כשסולחים, הלב נפתח כמו פרח המתעורר, ועל אפו מעט טל, והטל נוצץ. צריך לדעת לסלוח, לשכוח, להמשיך. כעסנו די, זה מספיק. כעת נהיה חברים, כי מה שהיה היה ועבר ונגמר לתמיד. היום אני סולח לך, מחר אתה סולח לי. כל מה שמתקלקל ניתן חזרה להרכיב. בוא ונסלח האחד לשני.